למטה, קח את כל התיבות למטה, קח פה את השתיים למעלה, קח את כל התיבות למטה, כל התיבות. חייבים להתחיל על פאורים, אנחנו ניקח את כל זה. פשי, לקחת את הפאורים. Let's make this an unforgettable moment. Emotional damage. This is our moment. איזה טוב שלו. וואי, חיים, יש... לא, יש לו מי. מי שלי, לא מי שלי. וואי, שם. תראו, אני נותן... דיווח, חיים, יש לו פייפר וכן, דיווח, תמשיך ישר. יופי. מה אתה מבלבל? יואו! כאן דיווח, אני צריך להראה. לא, חיים, אני בלחץ, אני לא יכול שאתה מקליט את הטלפון. I love you all. תשיג אותי. תוריד את החלטה. סליחה. סליחה, בעצם לא חזרתי. Show me some energy. חייב לברוח, אני לא חייב לברוח. כמה אני אפשר? עזרתי. יגור. Pain train. אני משחק על 180,000 חיים. לא מאמין.